יודע מה קראתי? אני אעביר לך את זה. למה ישראל קיבלה לפני גרמניה לפני זה, אתה יודע? לא. הוא שילם כפול. אני תיארתי על עצמי ששילם. הוא שילם כפול. אתה מבין למה הוא שילם כפול? כדי שיבחרו בו. אתה מבין שכספים שאלה הוא שופך עכשיו, הוא לא עושה תקציב, והוא שופך כספים על ימין ועל שמאל, שאחר כך אני משלם על זה אני לא יודעת כמה זמן. לא, את יודעת מה יקרה אחר כך? הוא לא יהיה ראש ממשלה הרי בבחירות הבאות, אני מקווה. כן, אני גם מקווה. ואז הוא יגיד, אתם רואים? תאכלו אותה. עכשיו אני לא ראש ממשלה, תאכלו אותה. כן. הנה, האנשים לא יודעים לנהל את המדינה. כן, הוא מבזבז את כל הכספים, ופשוט באמת גומר על הכספים של המדינה. אין כספים, הוא גומר על הכספים של הנכדים שלה. של הנכדים, לא של הילדים שלך, אלא של הנכדים שלה. כן. אני אעביר לך את הכתבה הזאת של כמה שהוא שילם, איזה סכומים שהוא שילם על ובגלל זה נתנו לו קודם. אז הוא אומר שהוא נתנו, הוא הביא, בטח שהוא הביא, משלמים מיליון הרבה יותר מאחרים, אז מקבלים קודם. אבל כספים שאין לך. לא משנה, אבל בשורה התחתונה הוא... אז לא חייב את זה שהוא הביא של פייזר ושל השני. תראה, הם צריכים להגיע למצב שהם מחסנים את כל המדינה, אני מערך תוך שבועיים יחסנו את כל המדינה כמעט. לא, אין לך מספיק חיסונים. יש חיסונים, חיסון ראשון יש לכולם. אבל זה לא חוכמה, מה זה חוכמה חיסון ראשון? אתה צריך לשמור את זה למתחסנים את החיסון השני, אחרת אתה מבין מה יקרה? יחוסן החיסון הראשון ולא יהיה מספיק חיסונים לשני. ברגע שיחסן אפילו חצי מהאוכלוסייה, הוא יחסן את כל המבוגרים, אז אם הצעירים נדבקים זה כבר לא קטסטרופה, את מבינה? הבעיה היא מה זה המתים? המתים זה המבוגרים. ברגע שמחסן את המבוגרים, אז התחלואה בבתי חולים יורדת. שמה הבעיה. עכשיו, כל האנשים המבוגרים והיחסית מבוגרים גם כן, אלה שבגיל 40 פלוס, גם כן רצים להתחסן. מי שלא רץ להתחסן זה הצעירים, 20, 30. הם לא רוצים להתחסן, אבל הם נדבקים בקורונה, לא קורה להם כלום. אז אם הם לא יתחסנו, אז זה לא יקרה שום דבר. הבעיה זה הגילאים שלנו, שהמבוגרים שהמבוגרים שחולים בקורונה זה סכנת חיים, זו הבעיה. אבל שקד מספר על כל מיני אנשים צעירים שחלו בקורונה ועברו את זה ככה בלי הרבה תסמינים, ואחר כך אחרי שבועות זה מתחיל עם כל מיני תופעות כאלה שהם לא חוזרים לעצמם הרבה זמן. כן. חולשה תראי את הוואטסאפ ששלחתי לך, איזה תמונה יפה. טוב. ממש יפה. את רואה? רגע. לא שלחת תמונה, שלחת סרטון. סרטון, כן. יפה, נכון? מרגש? כן. לא צילמת גם את ג'ן? צילמתי, כן.
תעביר גם תמונה. תעביר גם לזה. צילמתי אותה בווידאו והעברתי לה את זה. העברת לה? מה? העברת לה? כן, צילמתי אותה בווידאו. תעביר לי גם. אני אעביר לך. Ron wants that I send him the movie with you. Yeah. We have here already. שמעת? מה? ג'ין? Yeah. I will send to who? את לא שמעת אותה, נכון? לא, אני לא שומעת. אוקיי, טוב, לא נורא. טוב, אוקיי. יאללה, ביי. טוב, יאללה. ביי, להתראות, ביי. רגע, לקחתי אותה אחר כך לבית של רון. בגלל זה זה עכשיו. והיינו עם רון ואיתמר, עם איתמר ואריאל. איזה יופי. כן, היינו שם איזה שעה ומשהו. זה היה לה נחמד. יופי, יופי. טוב מאוד, עכשיו יופי. לדעתי נרדמה באוטו. טוב. טוב, יאללה. ביי. ביי. I think she's sleeping. Orly? לא, my mother. Your mom. אני אשלח לך את הסרט של הציבור. أنا مودة رحت قنيتي سلك وعشتي لك כן? على مدرون رون وهي تجي היא אוהבת, כן. גם איתמר מאוד אוהב. כן. אני חושב שמחר הם יבואו אלינו. אני חושב שהם בערב הם כבר יבואו אלינו, הם יהיו אצלנו כל הסגר. למה? מחר מה יום ראשון? הם יבואו אלינו לישון אצלנו, הם ישנו אצלנו עכשיו. כן? כן. אני חושב שהם ישנו אצלנו. היא תעבוד במסדגות? בטח, היא עובדת כל יום. לא תעבוד בעבודה שלה. לא, עכשיו גייסו אותה רק לעשות זריקות. כל אחות שיודעת לעשות זריקות, לקחו אותה לעשות זריקות. כן? אמא, הם צריכים אלפי אחיות. נכון. צריכים המון אחיות שיעזו. בבית חולים גם עושים זריקות. בכל מיני מקומות, אמא, עושים בבתי אבות עושים, ובזה עושים, כן. זה ממש מבצע גדול. עושים סגר. אין מה לעשות, הסגר, החיסון לא עובד עכשיו. סגר יום ראשון. אבל החיסון לא עובד עכשיו, אמא, את לא מחוסנת עכשיו, לא, יש לה את לא מחוסנת עוד. עוד סגר. אז מוכרחים לעשות סגר כי יש בלגן, יש הרבה חולים. מחר עושים. עכשיו יש יותר מ3,000 ביום נדבקים, זה המון. איך הם נדבקים? איך נדבקים? יושבים אחד ליד השני ונדבקים. אצל הערבים, אצל הדברים. גם אצלנו, יושבים, לא הולכים עם מסכות, לא כלום. הנה, אתמול היה מסיבה בפארק הירקון, 1,000 איש, הם נדבקו. בלי מסכות, בלי כלום. רקדו ושתו בירות. היה מסיבה.